מאזינים יקרים, אנחנו מתקרבים בימים אלו לחג הפסח, החג המיוחד ביותר של השנה היהודית והיום המקודש ביותר בשנה. בשעה שאנחנו מתקרבים לאותו יום, כל המחשבות הנשגבות ביותר, כל הרעיונות הפנימיים ביותר, כל השאיפות הגדולות ביותר מתעוררות מחדש. ואנחנו מלאי כיסופים מחכים לאותו מעמד של ליל הסדר. ולא סתם. אין צל של ספק שמדובר לא רק בחג המקודש ביותר של השנה, אלא ביום המקודש ביותר של כל לוח השנה שלנו, עם ישראל. משוכנע אני שאם היינו שואלים יהודי כלשהו, מהו היום המקודש ביותר בשנה, ללא היסוס הוא היה משיב יום הכיפורים. שיום הכיפורים הוא יום עם קדושה מיוחדת, אף אחד לא יטיל בכך ספק. אבל איננו היום המקודש ביותר. היום המקודש ביותר הוא ליל הסדר. והוכחות רבות לדבר הזה. הראשונה היא שביום הכיפורים, אם אדם אוכל, אז הוא מתחייב כרת. בניגוד טוטלי לכך, בפסח, אם אדם איננו מביא את קורבן פסח שלו, אז הוא מתחייב בכרת. ואין זה הכל. מחוץ לזה שאם הוא אוכל חמץ גם מתחייב בכרת. אבל יש נקודה מעניינת. רק שתי מצוות עשה בכל התורה כולה, המבטל אותה מתחייב כרת חס ושלום. אחת מהם היא הבאת קורבן פסח, והשנייה סירוב למול. והן קשורות זו בזו. הלא מפורש בפרשת בו, כל חרי לא יאכל בו. לא הייתה כל אפשרות לאדם שלא נימול להשתתף בקורבן פסח. בשעה שאנחנו שמים לב למערכת עונשים חמורה זו, שבוודאי הקדוש ברוך הוא לא גוזר עליהם רק כדי לאיים עלינו, אלא בראש ובראשונה, כדי ללמד את התוכן הנשגב של אותו ערב, אנחנו מבינים שכאן מדובר במעמד לאין ערוך יותר מקודש מכל יום אחר של השנה. ואין זה הכל, שבועות, סוכות, הם זכר ליציאת מצרים, וכן ראש השנה ויום הכיפורים נגזרים מאותה יציאת מצרים. היש דבר שהוא זכר ליום הכיפורים? לא, הכל זכר ליציאת מצרים בלבד. ומדוע? הרב קוק היה רגיל לכנות את פסח אביב הרמים. אין צל של ספק שנכון הוא לא זקוק לציון שלנו. על תקן ממלכת כהנים וגוי קדוש, אנחנו היינו יכולים ואנחנו יכולים ללמד לעולם כולו מה זה חירות אמיתית. אבל כל זה נשאר בכל זאת במערכת היחסים בינינו עם ישראל ובין הרמים כולם. לזה חשיבות מסוימת, אבל לא הגדולה ביותר. החשיבות הגדולה ביותר של ליל הפסח זה חשיבותו כלפי עצמנו, במערכת היחסים בינינו בין הקדוש ברוך הוא. באותו ערב אנחנו לומדים, מלמדים, מחנכים, את הדורות הבאים, מהי חירות ישראלית אמיתית. ואיך באמת היא צמחה, כי הכל נרוץ באותה יציאת מצרים מיוחדת במידה. ובכן, להבין את החירות הזו צריך להבין שבעשור לחודש ניסן, התבקשנו לקחת איש לבית אבות, ולקשור אותו, ולהודיע כבר ורם ורדה במצרים, כאשר הכבש הזה מהווה את הנציג עלי אדמות של האל העליון המצרי, אנחנו עומדים לשחוט אותו. במסירות נפש רילאית, הצהרנו על כך, ללא פחד, ללא רתירה. הלכנו אחרי דרישה אלהית בבחינת, זכרתי לך חסד נעורייך אהבת כלולותייך. ללא כל היסוס מסרנו את נפשנו למען זה. ומדוע? בגלל שהלכנו להתמודד עם אותה מדינה,
עם אותה מעצמה תרבותית, כלכלית, ביטחונית, ולהראות לה איך אנחנו עם ישראל באמת ממלכת כהנים וגוי קדוש שלא מהססת להתמודד עם התרבות הנשגבה ביותר, וכך היא הייתה תרבות מצרים. ולהגיד שנגד הפסול שבה אנחנו יוצאים למאבק תיאולוגי ותרבותי ואינטלקטואלי בלתי מתפשר. איננו באים לפסול את הכל ולא באנו לפסול את הכל. הוכחה, קיבלנו דרישה אלאית ושאלה אישה משכנתה ומגרעת ביתה כסף וכלי זהב ושמלות. כלים אנחנו יכולים לקבל מתרבויות הגדולות בעולם, אבל אך ורק כלים. תוכן בשום פנים ואופן, תוכן הוא שלנו עם ישראל. התוכן הרוחני יכול לצאת רק מעם השם. ולכן הכלים אנחנו יכולים, בגלל שייתכן שפה ושם יש איזשהו ניצוץ קדושה, קדושה שיש להציל שם. זה כן אנחנו יכולים. אבל לא היססנו להתרמת. והכל בשם אמונה נשגבה באל עולם. שמשגיח עלינו ועשה שפטים בכל התרבות הזו. וכך תפקידנו במהלך כל הדורות כולם. לא להסס להתמודד עם התרבויות הגדולות ביותר, ולהראות את הצד הפסול שבהם. ואם יש פה ושם נקודה חיובית, גם לאמץ אותה ולשמור עליה. אנחנו נדע לעשות זאת יותר מאותן התרבויות בעצמה. הוכחנו ואנחנו מוכיחים את זה. זו החירות האמיתית של עם ישראל. בליל הסדר, בשעה שמצווים אנחנו לקיים והגעת לבנך ביום ההוא למור, בעבור זה עשה השם לי, זה הרגע בו אנחנו צריכים ללמד אותם את מהות האמיתית של החירות שלנו, את היכולת הזאת להיות תלויים רק בקדוש ברוך הוא, לראות את הכל בפריזמה של התורה ולבחון את הכל ברוח כזו, בשעה שאנחנו צריכים להתמודד עם כל תרבות שתהיה, אז אנחנו בני חורין באמת, ואנחנו יודעים לקחת את הטוב, לבנות אותו, לגבש אותו, ואנחנו יודעים יחד עם זה לפרק עד היסוד כל מה שפסול בתוך המציאות התרבותית, אינטלקטואלית, תיאולוגית או אחרת של המציאות. זה הלילה בו אנחנו מלמדים את זה, ממלאים את התפקיד הזה, ומעניקים לדור הבא את הכוחות כדי להמשיך את המשימה הזאת עד סיום הגאולה. עד שנגיע שאין מפתינים אחר הפסח אפיקומן, פירושו דבר שנסיים בגאולה השלמה אמיתית. יהי רצון שנדע בפסח זה, כמו כל פסח הבא עלינו לטובה, להקנות את היכולת העצומה הזאת של רם השם, לשפוט את המציאות, לשפוט תרבויות, ולדעת להבחין בהם בין טוב ורע, להבר את כל מה שפסול, ולהמשיך עם כל מה שהוא חיובי במהלך ההיסטוריה האנושית. זו החירות האמיתית שרק התורה מעניקה אותם, אותו דגל שאנחנו מרימים ונמשיך להרים עד סוף כל הדור. חג שמח וקשה לכולכם, מאזינים יקרים.